שלום לכולם, זה הפרק הראשון שלנו, זה הפרק השני שלנו בסדרה של המיני גיימס. היום יש לנו אורח, אריאל. זה אני, זה אריאל. אנחנו נשחק היום The Bridge, מי שראה את הסרטון הקודם יודע מה זה. אם אתם רוצים שנעשה גם סרטונים אחרים, עוד משחקים וכל זה, ורעיונות, תאמרו, אנחנו נשמח לעשות את זה. אריאל, איפה אתה? כאן. טוב, אז תלחצו על הזה עם האחד, עם האפס אנשים. אוקיי. אבל אני רוצה להראות, הנה. אבל זה אייסלנדס, אני שונא אייסלנדס. לא נורא, לא משנה. אוקיי, מי רוצה לראות? זה תחזיר זאת. אריאל, מה אתה? מה? אני ברור. אגב, צופים, תקשיבו. חב, משהו לא צופים, תראו. כשאתה חזיר, אתה יכול להסתר על מישהו, אתה עושה כזה קול של חזיר מטורף חולק על עבד וזה מעיף אותו. חב, לצפייה. לצפייה. הנה בובת הניסויים שלנו, יובל, עמוד בשקט. תלכו לצוות הקבוצה הצהובה או משהו. תראו כיצד היובל מת. רגע, אני לא חזיר, שנייה. אני כן חזיר. אוקיי. איזה קבוצה אתם? עכשיו תראו בשידור חי איך היובל מת. אני אזומה. אני ירוק. אז תבחרו כולם ירוק. אוקיי, אחב, כולם תהיו ליד הירוק ואני בינתיים אפגיז אתכם. אני ירוק. אחב, אני תראו עוד לא. איך הכוח המגניב של החזיר פועל. מהיר. זה לא עובד לי. התקפה על יובל עם כוח החזיר. לא אבל. זה לא פועל כאן. זה פועל רק בלובי. בקצור, החזיר זה מתנגד. לא שם אותי ירוק. תהיה מהר יותר. אתה זה ירוק? השאר שאני ירוק או שאני כחול. זה כן. יהיה ירוק. כן. זה יהיה או זה לא בטוח. לא, זה תמיד ירוק. לא, זה לא. בוא נראה. הלוואי שאני איתכם, אני לא רוצה להיות נגדכם. פעם הייתי מול יובל והוא ניצח. אני לא יודע מי אני. אני ירוק. אני לא יודע מי אני גם ירוק. מעולה. כולם להיפגש ליד העץ האמצעי. אוקיי, הנה מה. אני איש... רק שתדעו, אני איש TNT, אוקיי? אני יכול להעיף TNT וזה חזק. מאוד. אני יכול להעיף ותקשיבו. אוקיי, כולם תאספו עכשיו עץ. אני הקפטן, כי אני הקמתי את הערוץ ואני מצלם. אז אני המנהל. מעצבן אחד. זוכרת מכולם דברים. אני הקפיטן. גם ראוי לי להיות איש ה-TNT. אתה יודע, זה ממש חזק. אם אתה מעיף את זה... יש כאן חזיר, אני הורג חזיר, לא צריך. לא צריך. יש לנו את התפוחים שלך ושל אריאל. יש לי יש לנו את כבר מספיק התפוחים שלך תפוחים. ושל אריאל. איירון! אוקיי, אני מפוצץ אותו. אל תדאגו, זה מביא לנו אותו אחרי שהוא מתפוצץ. אנחנו יודעים. וואלה. ריבנו. לא, מישהו הזה גונב לי את האיירון. די, איזה ילד. אימא'לה, TNT. ואחר, זה לכל הצופים שידעו. חזיר! ה-TNT משפיע רק על אנשים אחרים. רק עליי, הוא לא משפיע על אנשים אחרים. נו, טוב. את העצמות. אוקיי, עכשיו כולכם מתאספים באמצע. הנה יובל, איפה אתה אריאל? אני ליד האיירון שאתה פוצצת. מעולה, אז כולם לבוא ליד האיירון שפוצץ. שנייה, אני רוצה לקחת את האיירון. אני מפוצץ עוד. איירון! יש עליי 3 איירון ו2 גולד. לי יש שום דבר. חוץ מכל יש איירון אחד ויש כאן איירון, אילן. אוקיי, עכשיו תקשיבו. כולנו... אילן. אריאל, תכין לכולנו פיקקסים אבן, אוקיי? טוב. נו, אילן, תפוצץ. יש לי מלא לאגים. אין לי TNT. זה כל חצי דקה. שיהיה לי ברור. ותקשיבו. עכשיו יש לי TNT, זה 1. 2. הרעיון שלי הוא שפשוט נפוצץ את כל האזור עד שנגיע לדיימונד עצמי למטה. אילן, פה. לא פה. מה הבעיה? כי לא היה שם איירון, איפה שכל האנשים חרות האלה. עוד מעט יש לי סטון פיקקס. יובל, אתה יש יכול לי לסטון? מלא לאגים. לי אין לאגים. ויש סטון פיקקס. עכשיו אני יכול לקרות את כל האיירון שלי. רגע, תיזהר, כי יש כאן חרות אנשים. אין בעיה, לא. הכנתי לכולם פיקקס מאבן. לי כבר היה. זה בסדר. זה בסדר, יופי.
יובל, איפה אתה? הנה אתה, קח. קח יובל. יש עליי 7 איירון. על ה-TNT לאמצע. יאללה. TNT. דיימונד! בדיוק איפה דיימונד? קחו את הדיימונד. ה-TNT יכול לקחת אותו, ה-TNT יכול לקחת אותו. אז שים את ה-TNT. אבל אז יכול להיות שאתה יודע שגנבו לנו אותו. אוקיי, הדיימונד שווה הקרבות. תלכו לתוך הדיימונד, תלכו לתוך הדיימונד. מישהו קיבל דיימונד? יש לי דיימונד. לא, אין לי דיימונד. אוקיי, איפה הדיימונדס? לי אין דיימונד, לכם יש? לא יש. לא, אין לי דיימונד. שתי החרות האלה. אוף. טוב, בואו נחפש את הדיימונד. אני מעיף עוד חומר נפץ. בדרך כלל אני מחזיק כזה. מה זה היה? חומר נפץ. איירון, הוא לא גונב לנו, הוא לא גונב לנו, הוא לא גונב לנו, הוא לא גונב לנו. אני חופר מתחת את האיירון. יש לי 2 איירון. לי יש 8. אוקיי, בוא נכין תנור, אוקיי? טוב, איפה יש תנור אצלנו פה? אין תנור. מה? יש כאן איזה מישהו שמתפרץ לי, אבל לא משנה. אני מכין לנו פרנס, רק אני מקווה שאף אחד לא יכול להיכנס לפרנס שלי. אם אתם יכולים אז זה בסדר. בואו נבנות את כל האיירון. ויש לי גולד. לי יש 2. לי יש 1. לי יש רק 2 איירון. אריאל, איפה אתה? פרה, חזירים. אוקיי, אני מעיף עוד חומר נפץ. אריאל ויובל, איפה אתם? הגיע זמן החומר נפץ. אני מחכה אוי, 2? 2, מה הבעיה? סופר פיצוץ. פיצוץ גרוע לאללה. לא יוצא מזה כלום חוץ מקהול. יובל, מה אתה עושה שם? חופר לי. אריאל! לא, מים! מי הדפוק שעשה את זה? איזה חרא שרוצה שנמות. שכולם ימותו ואז הוא ייקח לנו את הדברים. להגיד לכם כמה מצאתי? לא, עוד מים! אוקיי, יש גומית! אני הרגתי אותו. מצאתי 13. אני... רגלה אחת. בוא ניקח את הדברים האלה. איך יוצאים מכאן? אוקיי, אני גוסס עכשיו. אתה מת גם? לא, יופי. השגתי ממנו 2 איירון. נו, יובל, אתה יכול להביא לי אוכל כבר? מצאתי איירון. כך. תן אפלס. אני בואי חייב. להכין עוד... ויובל, תן לי את האיירון שיש עליך. יובל, תן לי את האיירון. גם תנור משלי. בוא, אילן, קח. יש לי פה עוד 5 איירון לא מבוססים. תן. איפה יש קרפטינג? איפשהו באוויר היה לי אחד. אני מכין. יש עליי 10 איירון. יש עליי עוד להביא לך עוד שנייה. 10 איירון, אוקיי, זה טוב. אולי נכין יש לי עוד. לי יש 13. אריאל, איזה כיתה אתה? אפל? כן. עדיף שהיית אקסמן. לא נורא. לא נורא. צודק. מסוכן מאוד. התפוחים האלה נורא מסוכנים. כן, אוקיי, אז נראה שאני אכין עכשיו לשלושתנו סורדס, אוקיי? מהאיירון. סבבה. לא, יו! המישהו זה נכון שקודם גנב לנו את הדיימונדס? הוא נתן לי אחד חרב דיימונד. תודה, יו, אלוף. אז תביא לי או ליובל. נתתי לו. נתתי. זה קסדה משהו. אוקיי, עכשיו אני מכין רק לשניכם. מישהו העיף עליי TNT. אתה מת? דיימונד. מי העיף עליי TNT? שיט, אין לי. אני עומד למות. כמה החיים? 1. עכשיו להיזהר ממים. אוקיי, תקשיבו, אני מכין לשניכם איירון סורדס, מה עם הדיימונד? אוקיי? מה אצלי? עם הדיימונד שם? לא, בעצם... יש לי אבל איירון. מי הכי טוב ב-PvP? ואחר... לא, הוא עומד למות. שיט, למה הוא לא מת? מי הכי טוב ב-PvP? תקשיבו. זה מסוכן נורא, אתה יודע, עם כל המים כאילו, האלה. תביא לי 4 איירון. לקחתי את זה. מה? הדיימונד נעלם. לא! יואו. הנה הדיימונד, אני רואה אותו. תודה רבה לכולכם. אוקיי, הכנתי לשניכם
הדיימונד מרחף שם. יובל, אני מוסר לך את האיירון סורד שלך. הנה, קח. אריאל. אני לא יכול, אני עסוק בלא למות במים. אני רוצה לתת לך אבל את האיירון סורד שלך. הנה, קח. סבבה. יש לנו דיימונד. יש לנו דיימונד? כן, יש שם דיימונד. אתה יודע שהוא מרחף כזה. איפה? שם. ואחריו שאף אחד לא יפיל אותי, באמת. מי שמפיל אותי הוא חר. לא להפיל. אוף, אני לא יכול לפתוח את התנור שאני על שיפט. יובל, תן עוד אוכל. כמה דיימונד יש לך? עליי 0. יש לי רק את החרב. תסתכלו עליי רגע. הוא שם TNT. אבל זה ירוס את הדיימונד, האידיוט. זה הרס את הדיימונד כבר. זה לא. זה בתוך המים. אני לוקח את זה. לא! תסתכלו עליי. לא, אתה לא מקריב את החיים שלך. אני לא מסכים. הוא עומד למות. אתה שמת את הדיימונד? תסתכלו עליי. יש. רגע, אני מכין, בוא נראה כמה איירון יש לנו. 4 ועוד 4. יש לנו 16 איירון. יש לנו 16. היי, יש לך צ'סט פלייט. אז אני אכין גם לי ולאריאל צ'סט פלייט. טוב, קח 5. רגע, שנייה, אני מכין לי ולאריאל צ'סט פלייט. יש לי עוד איירון. אני מכין לי ולאריאל צ'סט פלייט. איפה אתה? 2 צ'סט פלייטים. לקחתי אחד. זהירות עם הנפילות. יובל, אוכל בבקשה. אתה רוצה מישהו רוצה אוכל? אני, מאוד. יש לי מלא תפוחים. אני זקוק לאוכל. אני לא אחיה בלי האוכל הזה. איפה אתם אבל? איפה אתם אריאל, נמצאים? אני לא רואה... אני רואה אתכם. בוא. אילן? אני אתן לך את האיירון צ'סט פלייט. כאן, אני פה. איפה אתה? פה. אילן, כמה קח. היום יש לנו? 2. זהירות. ה-TNT הזה יכול להשפיע רק על מי שזרק אותו. מה? יובל! ביי. לא, יובל פוקסונר, כמה חיים יש לך? יובל, כמה חיים יש לך? 6. די, מי מנסה להרוג אותנו? הבחור הזה מנסה לרצוח אותנו או מה? עוד כמה... יש עוד דקה ויש... לא, ברח! יובל, ברח! יואו. נסתום את הבחור הזה. אילן, קח איירון. רגע, אני הולך קודם לתנור שלנו ולוקח את מה שנשאר. זה הרכוש שלנו מלידה. זה הרכוש שלי, שמעת אותי? יש לי גולדן ו5 איירון. לי יש 2 איירון לא מבושל. לי יש גם 2, בואו נרד למטה. כך, רגע, בואו נרד למטה, אני לא לקחתי איתי את הפרנס. בואו נקים לנו כאן בסיס חדש, אוקיי? הבאתי לך איירון, יש לך איירון למטה שם. מעולה. אוקיי, אני בונה לי אחר... למישהו יש קרפטינג טייבל עליו? אני יכול להכין. אילן, אני אכין. כך, הכנתי כבר. איפה הוא? הנה. אוקיי, עכשיו אני אכין לי פרנס ואני אחמם את שני יובל, האיירון תיזהר שיש שלא לנו. ישפכו עלינו מים מלמעלה. אוקיי, ותקשיבו. יש לי רעיון. יש לנו 9 איירון. הגשרים כבר התחילו? כן. לא ראיתי בכלל. יש לנו 9 איירון, מה להכין? מכנסיים לא יספיק לכולם. נראה לי נשבור עד שנמצא עוד איירון. לא, אתם יודעים מה לדעתי נעשה? מי הכי טוב ב-PvP? אבל גם למחשב שלו יש הכי פחות באגים. למחשב שלי יש הכי פחות באגים, אבל אני לא הכי טוב ב-PvP מצאתי איירון. אני טוב ב-PvP אבל יש לי מלא באגים. וליובל יש יותר באגים, אבל הוא אלוף ב-PvP. נראה לי שיובל... אין לי המון באגים כל כך, אילן. אז נראה לי שניתן לך נעליים, אוקיי? אולי ניתן ליובל... אילן, קח עוד 3. יש לי עוד 3. לא, זה יובל, איפה אילן? אני ליד התנור. נראה לי שניתן אז ליובל מכנסיים, אוקיי? לא, עשינו פה מבוך קטן. הנה אתה. אולי ניתן ליובל מכנסיים. רגע, איפה זה כך? אולי ניתן ליובל מכנסיים. איירון? יופי. אולי ניתן ליובל מכנסיים. איזה חוק. תן לו קסדה אולי. קסדה, אוקיי, אז יובל, אתה מקבל קסדה? כי בקרוב יהיה לכולנו קסדות. לא, למה קסדה? זה סתם בזבוז איירון. כן, הכינו נעליים. טוב. הכנתי לו. יש לי 4 איירון. יובל, איפה אתה? הנה, שניכם כאן. בוא נפריז מבצע. יובל, זה אתה? כאן. יובל,
קח את זה. יובל, קח את הנעליים. קח, מה? נתתי לך את הנעליים, שם. ויובל, תן לי פוד, דחוף. דחוף. אילן, יש לך הרבה. משחק לנעליים גם לי ולך? כן, בטוח. זה לא איש שניסה להרוג אותנו קודם? הנה, מים! איפה? שם, תעלה. נראה לי, יובל מת? איפה אתה? מצאתי גולד. אוקיי, אריאל, אני מכין גם לך ולי נעליים. תיזהר שם יש מצאתי מלא מים. גולד. אריאל, אני מכין גם לי ולך נעליים. סבבי זה. שנייה. מה יובל? אריאל, הנה הנעליים. יש כאן גולד, 2 גולד שאני רואה, ואני חייב עוד פיקה. חייב פיקק? יש לי. והפוד לא הזה צריך כל כך, גולד זה לא כל כך טוב, לא צריך את זה כל כך. אוי. שמת TNT. לא, זה לא עניתי, לא, מישהו מטביע אותי במים. לא. יואו, איזה חרא. אותי. כן, הוא רוצח אותנו. יובל, אילן, החרא הזה. נהרגת גם אילן? כן. כולם נהרגו? לא. אבל די, איזה חרא מעיף עלינו TNT. חמץ כל המים. אני לא יודע מה לעשות עכשיו. זה בוגד מהקבוצה שלנו. אוקיי, צאו מהמשחק. טוב, נהרגתי גם ככה. מעצבן. איזה לובי? לובי, מה אתם רוצים? לא אכפת לי, מה זה משנה? העיקר שלא יהיו בהרבה אנשים. אז 49. אוף, כל הזמן מרימים אותי. 49? כן. אילן, תרים אותי. להרים אותך? תרים אותי. ייי. לא להעיף אותי, רק להרים אותי. אני אהיה חזיר ואני כבר אנקום. מצלמים איזה 20 דקות. אוקיי, אז נראה לי ש... לא, בוא נעשה עוד מיני גיים פצפון, אוקיי? בוא נעשה hide and seek. hide and seek, בלוקאנט. יאללה, כן. תעשו את זה שיש בו 4 אנשים. רגע, חכו. עוד לא הגעתי לבלוקאנט, איפה זה? אני לא מוצא את זה. בלוקאנט החזיר נעלם. המוזר הזה. כן, אני יודע. הנה הוא. מצאתי. תיכנסו איפה את? הנה יובל, איפה אתה אילן? איזה? תיכנס ליחיד. יש רק אחד. לא, אבל אין... איפה החזיר? החזיר הזה ליד האיירון גולם וכל אלה. הנה הוא. יובל, אתה מתחבר או שאתה יצאת מחפש? מה? עוד לא נכנסתי. כמה אנשים יש? איזה מפה? יש איזה 15. 15? אוקיי, 14, נכנסתי. 15, 17. נכנסתי. אני איפה? מתחבא. לא, הנה אתה. יובל, מהר תיכנס, עוד מעט אין מקום. נו, מהר, יובל! יש שם 18 אנשים, תיכנס. נו. אני פה. יובל, אתה הסיקר, אתה מחפש. מה זה? אתה הסיקר, בחרו שאתה תהיה. לא רוצה. ואני החזיר. זה קרה לי כבר פעם אחת. ואתה יודע מה קרה לי? הייתי מהמתחבאים ואז העבירו אותי לתופסים. ממש רגע לפני זה התחיל. זה תמיד קורה למישהו אחד. זה קרה לי המון פעמים. טוב, נו יובל, אתה לא תמצא אותנו. נכון. אתה יודע איזה אני טוב אני? קראפטינג טייבל. אני רוצה להיות חזיר גגות. לא, חסר גגות זה לא טוב. מה? אוף, עשו לי את זה. כן, נכון? זה מה שדיברתי עליו. אוקיי, אני תקוע בתוך הספינה. שניכם עליי. אני הולך להתחבות מהר ואני לא אומר לכם. לא, עוד מישהו פתאום הפך. ואני לא אומר לכם מה אני. אריאל, מה? אתה פה? אני סיקר, כן. העבירו אותי פתאום. כן, תמיד קורה למישהו אחד. אוף, איזה מעצבן. רציתי להרוג את יובל. אוקיי, זה יהיה המטרה שלי. איזה קול, יש כאן מגרש זה. מה? צריך להסתכל על זיקוקים. יובל, תסתכל על זיקוקים. אל תדאגו, אני לא עושה זיקוקים. אבל זה מביא לך כסף, יש לך. אני יודע, אבל אתם תמצאו אותי ככה. או, מישהו. הרגתי מישהו. הוא יפה.
זה לא כל כך קשה. חזירים, חזירים, חזירונים. נו, חזירונים שקטן. שונא את החזירונים. יו, כמעט צלפתי כרגע בתופס. כמעט. איזה? בין? יו! אני לא אומר לך מי זה. זה בטח אני. נו, תאמר. יובל. באמת? כן. אוי אוי, אימא'לה, אימא'לה. אל תזוז רגע, אני רוצה לפגוע בך. רגע, נו אל תזוז. איזה צליפה. אני חושד במישהו. הוא מהגג, לא משהו. מישהו צלף בי, אני חושב. יאללה, בוא, יאללה, בוא נראה אותך. למה מי אתה? למה מי? נו. נו, לך משם, אני רוצה לראות אותך. וואו. קרב צלפים. מה? אבל זה מי זה? מי? זה אילן. מי זה מי? הוא על הגג. וואלה? אילן, אני די בטוח שאתה גם אוהב לחזיר גגות, נכון? נכון, אילן? שאני מה? זה אוהב להיות חזיר גגות? לא. באמת? כן. חזיר גגות זה כיף ממש. אני לא אוהב חזיר גגות. לא, מעצבן. הגעת למעלה, יובל? אולי. יש כאן ראש של מישהו. יש, יובל נפל. איזה יופי, נכון? נהדר. נכון. אתם בחיים אתם תמצאו אותי. TNT. לא, כבר. אילן, אתה מעצבן כמה שקל להתחבא פה. עוד שנייה. זה היית אתה? מי? אני? אני? ברור שלא. אני סתם איש תמים. אני איש תמים, יובל. למה אתה חושד בי? למה אתה חושד באיש תמים כמוני? מתחבא ישר. נגעתי עכשיו מנפילה. מתחבא ישר, שלא עושה כלום בחיים שלו. הוא לא רוצה לרצוח את האנשים שמנסים להרוג אותו. הוא רוצה להרוג את מי שלא מנסה להרוג אותך. נכון. יותר מדי חיות. חיות? כן, חיות זאת המכה הכי קשה. אוח. אתה יכול לומר לפחות איזה בלוק אתה? לא. תנור, ראיתי תנור. מה, תנור שרץ? איפה? איפה? אני לא רואה. איפה הוא? לא מצליח. לא מצליח לעלות לשם. ראיתי אותו, מצאתי אותו. את מי? אותי? לא, את זה ש... אותי אתם לא תמצאו. יש לי שנופל למים. ניצחת? לא, הוא עושה קולות של חתול המעצבן הזה. נו כן, כשאתה מרביץ לו אז הוא עושה כל זה חתול. אני יודע, אבל זה מעצבן כל כך. הרגתי אותו. יפה. יפה. נו, אתם באים לתפוס אותי? יש כאן מלא חזירים. אני אחד מהארבעה האחרונים. איזה הישג יפה, נכון? וחוץ מזה אתם בחיים לא תמצאו אותי. אין לכם סיכון. בכלל. לגמרי אין לכם סיכון. ואני גם לא אומר לכם איפה אני מתחבא, כי אני תמיד מתחבא במקום הזה. תאמר 10 שניות לפני הסוף ואיזה בלוק אתה. אוקיי, אבל אתם כבר לא תתפסו אותי, כי אני אשים את המהירות של הגרזן, ואז אתם לא תצליחו עליי. ככה זה לא ממש יעזור לכם, אתם יודעים? אני יודע, אני רק רוצה לדעת מה היית. אני אומר לך איזה בלוק הייתי, אני לא אומר לך איפה הייתי. תאמר לי עכשיו. איזה בלוק? לא רוצה, כי אז תרביץ רק על הבלוק תק הזה. 30 שניות. כן, נו, אין לכם סיכוי מולי. נו, תאמר. לא אתה רוצה. אוגה? נראה לך שאני אוגה? אני לא אוהב די. אוגה.
לעוגות האלה יש ריח מסריח. פעם ערכתי אותן, זה ממש נוראי. נו, 15 שניות. אוקיי, אני רץ עכשיו, אני רץ עם השיפור של הגרזן במהירות ואף אחד לא רואה אותי, אני מאחורי גרזן, אני פורס לספינה שלכם. פריצה! מי שאחב בספינה, ואני אחב עומד להרביץ למישהו בספינה. אם זה עוד שנייה אחת הייתי מספיק לתת בומבה למישהו שהיה בספינה. היי. טוב, כנראה שגמרנו את הסרטון. היי. אתה רואה אותי? אני... ידעתי שזה אתה בלוק הזה. אני לא הייתי על הספינה. אוקיי, אז זהו, זה להיום. זה הכל להיום. אריאל ויובל, אל תכבו את הסקייפ. בואו נשחק עוד. אוקיי, אז אני גומר את הסרטון תוך 3, 2, 1 ו...